ברוכים הבאים לסרטון נשים משעמם בכל העולם. גיא קורא ספר. הוא קורא את... היי, לכו. יומנו של החנות. גיא קורא את הפרסמות. כמובן, ועכשיו הוא הולך לחדר, לוקח את המצלמה שלו ומצלם אותי. ליבי תסדר אותך את המכנסיים, הם מסובבים לגמרי. זה גיא. זה גיא. עכשיו הוא הולך לחדר. ומה הוא עושה שם? כמובן, קורא את הספר. איובין. נו חלאס! נו תפסיקי לצלם! די! עכשיו נעלה את זה ליוטיוב.